עושים את זה בדרך אחרת ומקבלים את תשובה. טוב. טוב, רגע. טוב, רק לגבי תיקון לגבי התיקון של החישוב שעשינו פה בתרגיל 2, העירו לתשומת ליבי, ואני רוצה שנייה להסביר את הרעיון של בעצם החישוב פה. בסדרה אנחנו לוקחים את זה, אני שנייה אזכיר ואני אראה כאילו גם את התיקון לטעות, בסדר? כשאנחנו עושים סדרה אנחנו נמצאים בזמן 0, ואז יש לנו 7, נכון? יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אנחנו אומרים שכל שנה יש איזשהו תקבול כלשהו, בסדר? זאת אומרת שפה נכנס 1000 וכו' וכו'. הנוסחה, מה שהיא עושה, היא לוקחת את זה בצורה הזאת. כאילו של סוף שנה. בסדר? זאת אומרת, היא מביאה את סך התשלומים, התקבולים, לא משנה מה, לזמן 0. בסדר? זה ברמת העיקרון של הסדרה. בסדר? שאנחנו עושים סדרה. אם אני עכשיו שנייה מחזיר את זה לסיפור שלנו, ויכול להיות ששם היה בלבול, ולכן אמרתי לכם להציב 7 במקום 6, אם אני מסתכל על זה רגע, זה בעצם, אמרו לנו שבסוף שנה 7, יתקבל התשלום הראשון. נכון? יש לנו פה בעצם את זמן 0, 3 נקודות, ואז סוף שנה 7. זה אומר שפה נמצא סוף שנה 7. בסדר? זה סוף שנה 8, 9, 10, 11, 12, 13. זאת אומרת, סוף שנה 13 בתחילת שנה 14. נכון? רק בואו נראה שנייה, אנחנו מדייקים את זה לניסוח השאלה. החל מתום השנה השביעית, מתום השנה השביעית, למשך 7 שנים. אז בעצם בסוף 7, אני סופר איתכם את זה שוב, כדי שנראה שאין לנו פה טעויות. זה סוף שנה 7, זה סוף שנה 8, זאת אומרת, אם זה סוף שנה 7, אז איזה תחילת שנה זאת? תחילת שנה 8, אוקיי, אז אם זה סוף שנה 7, זה, איזה סוף שנה זה? סוף שנה 6, אוקיי? עכשיו בעצם כדי להביא את זה לזמן 0, צריך להבין 6 שנים אחורה, בסדר? ופה היה טעות בהצבה של המספר עצמו. בסדר? בחלוקה של ה-7 ו-14, פה בלבלתי אתכם, ולכן זה, זאת אומרת, פה זה סוף זמן 7, והכסף הוא בעצם מגיע לתחילת זמן 7. שזה בעצם, אם אני מדגיש את זה, זה תחילת 7 וזה תחילת 14. שוב מניסוח השאלה, כשעושים את זה טיפה יותר לאט, אז אם זה תחילת 7, אז זה בעצם סוף 6. אז צריך להבין את זה 6 תקופות אחורה. ולכן התיקון שאנחנו נעשה, אני רק אכתוב פה בכחול את התיקון, אז במקום נשים פה, זה רק בגלל שאמרו לנו תום השנה השביעית? זה בגלל שתום השנה, לא, זה לא בגלל, זה היה, רק בגלל שהסדרה מביאה את זה לתחילת התקופה הראשונה. בסדר? ולכן צריך להתייחס לזה בצורה הזאת. אז אני, לא, סליחה, זה כן 7, את זה אני מחליף ל-6. בסדר? רק מדגיש שהתיקון נמצא פה. בסדר? ואז הפועל יוצא זה שאני רק אמחק את זה, אני בכלל לא מוחק את זה כאילו שתזכרו ששינינו את זה, ולפי חישוב שעשיתם זה יוצא, אני סומך עליכם, זה יוצא א'. בסדר? 4, 3, 1, 7, נקודה 8, בסדר? זה הטעות. אני יכול להגיד לכם שלא יהיה,
לא יהיה דבר כזה במבחן ברמת כאילו הבדיקה הקטנה הזאת. בסדר? זאת אומרת, מי שיעשה בחזקת 7 לא ימצא תשובה נכונה. בסדר? יש שאלות שבהן אנחנו כן נשתדל לתת לכם את הטעות המתבקשת כדי שלא תיפלו בה, פה זה לא דוגמה לדבר. בסדר? כן. אני חושב שברוב, כן. ברוב? כאילו אני רוצה לדעת כדי לבדוק את זה. לא יכול להגיד לך ב100%, אבל בכל אופן אנחנו פה אחר כך משתדלים כאילו לפתור את הכל, ובסדר, אז כאילו אם יש משהו שאתה מתלבט עליו אז נבדוק אותו. כן, זה הרוב א'. טוב, אז בסדר, אז זה תיקנו את זה, ושאלות של בית, ביקשו ממני את 9, אם תרצו נעשה עוד, אבל 9 זה נראה לי שאלה שכולם ישמחו שנפתור אותה. אתם מתכוונים לקחת הלוואה בסך 100,000 ש"ח שתוחזר בתשלומים סוף חודשיים שווים, אז בסדר, זה סוף חודשיים, במשך 4 שנים, התשלום הראשון בעוד חודש מהיום, הריבית הנקובה החודשית בגין ההלוואה עומדת על 0.3%, כמו כן במועד לקיחת ההלוואה עליכם לשלם דמי פתיחת תיק בסך של 1,000 ש"ח, יתרה מזאת לכל תשלום חודשי מתווספת עמלת תפעול בסך 30 שקלים, מהי הריבית האפקטיבית החודשית על ההלוואה? אז נדגיש שנייה את הרציונל של ריבית. ריבית זה כמה כסף אני משלם עבור הכסף שקיבלתי. אם קיבלתי 100 שקל ושילמתי 15 שקל, שילמתי 15% ריבית. לא משנה איך קוראים ל-15 שקל האלה. קוראים להם ריבית, קוראים להם עמלת מזג אוויר, לא משנה איך קוראים לתשלום הזה, בסוף בנטו קיבלתי 100, שילמתי 15, זה 15%. זאת אומרת, יש לנו פה סיפור מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מסועף, ומתקרב למציאות, שבו לוקחים הלוואה של 100,000, מחזירים החזרים חודשיים, בריבית של 0.3%. אבל יש עוד שני נתונים שצריך לקחת בחשבון. קודם כל, עמלת פתיחת תיק היום, ב' עמלה חודשית של 30 שקלים. אז מה שיעניין אותנו בסופו של דבר זה להבין כמה באמת אנחנו קיבלנו, וכמה באמת שילמנו, ואז נוכל למצוא מהי הריבית האפקטיבית. בסדר? זה הרציונל. טוב. נתחיל לכתוב את הנתונים. מתכוונים לקחת הלוואה, אז נקרא לזה הלוואה. מה גובה ההלוואה? 100,000. מספר התקופות n שווה 4 כפול 12, 48 חודשים. בדרך, או הרבה פעמים כן, במקרה הזה לא. זאת אומרת, אם עכשיו הייתי מתחיל, כותב לעצמי PV, אחר כך הייתי מתקן, הייתי מוחק, כותב הלוואה, כי ה-PV פה הוא יהיה שונה, בגלל שיש תשלום מראש. את ה-PV בסוף בחישוב, בסוף כשנחשב, אבל תכף אני סתם מקדים את המאוחר. הלוואה זה תמיד ערך נוכחי, זה ברור, השאלה אם זה הערך הנוכחי של הנוסחה או שאני צריך להציב משהו אחר. הריבית החודשית, R חודשי נקוב 0.003, יש לנו עמלת פתיחת תיק, עמלת פתיחת תיק בגובה של 1,000 שקלים, ואיך הם קראו לזה? עמלת תפעול. קצת תפעול חודשית של 30 שקלים. אוקיי, עכשיו תראו. כדי לחשב את התשלום החודשי, מאיזה נתונים לדעתכם הבנק יתייחס? כדי לחשב כמה כסף צריך להחזיר לו כל חודש, לאיזה נתונים הוא יתייחס? או נשאל בצורה פחות נעימה, מאיזה נתונים הוא בחר להתעלם? אז הוא בחר להתעלם מעמלת פתיחת תיק ועמלת תפעול חודשי. הוא התייחס בחישוב שלו רק לסיפור הזה, כאילו ההלוואה היא 100 נטו, וכאילו הריבית היא 0.3% נטו, ומזה הוא גזר את התשלום החודשי. אוקיי? איך מחשבים תשלום חודשי? את אותו PMT, אז זה ממש העברת אגפים של נוסחת PV, אז אני רושם PMT, אין צורך לכתוב את זה כנוסחה, כי זה ממש העברת אגפים, אבל מי שרוצה מוזמן. יש לנו למעלה את ה-PV, בסדר?
שזה יהיה אותו 100,000, ולמטה את מקדם הערך. מה זה מקדם הערך? זה אותו שבר שעושים כפול. אז יש לנו למעלה 1 פלוס r בחזקת n פחות 1, ולמטה 1 פלוס r, כמובן בסוגריים, 1 פלוס r בחזקת n כפול r. בסדר? שוב, זה רק העברת אגפים, אז אני עכשיו מיד אציב את הנתונים. למעלה יש לנו 100,000, ולמטה יש לנו... זה סדרה, כן, כן, ודאי. בסדר, אני כאילו דילגתי לשלב הראשוני, ובגלל שמדובר בתשלומים, סוף חודשים, אז כמובן שזה סדרה, והיא סופית כי זה 4 שנים, בסדר? אז... למטה זה כפול R? כפול R, כן. ממש הנוסחה של PV. וזה כאילו PV כי אנחנו מתחילים מסכום מסוים ויורדים? כי מדובר על ערך נוכחי, בסוף... אני מקבל בהתחלה, אבל... בדיוק, ממנו אתה גוזר את הכל. בסוף כמה כסף אמור להישאר אצלך? 0, בסדר, אין ערך עתידי, יש רק ערך נוכחי. אז יש לנו פה 1.003 בחזקת 48 פחות 1 חלקי 1.003 בחזקת 48 כפול 0.003, שתיים, 240.05. בסדר? זה התשלום החודשי שנצטרך לשלם כל חודש. זאת אומרת, זה מה שהם מתייחסים כפיימנט. אממה? יפה. יש לנו שני התאמות שצריך לעשות כל הסיפור. התאמה ראשונה זה, קודם כל, לגרוע 1,000 שקל. כמה באמת קיבלנו? 99,000. וכמה אנחנו משלמים כל חודש באמת? עוד 30, 2,270. ועכשיו אנחנו נציב את זה בצורה מתוקנת. זאת אומרת, נכתוב ברמת התבנית 99,000 שווה. עכשיו, מי שרוצה לעשות לעצמו אקסטרה סדר, לא נראה שצריך כי אתם מבינים את האירוע, אתם יכולים לכתוב לעצמכם PV שווה 100,000 פחות 1,000, ופיימנט שווה 2,240.05 ועוד 30. בסדר? רק בשביל כאילו לראות שסגרתם את כל זה, אבל נראה לי שזה כבר מספיק ברור, אז אני לא עושה את זה בעצמי. שווה ל-2,270.05 כפול. עכשיו, מה יהיה הנעלם? הריבית. כלומר, נכתוב פה 1 פלוס r בחזקת n פחות 1 חלקי 1 פלוס r בחזקת, למה n? צריך לכתוב את ה-48, אני יודע אותו, נכון? 48, וגם פה זה 48 כפול r. זה מקביל לאיזה נוסחה זה? זה סדרה, זה ערך נוכחי של סדרה סופית. זה לא מקביל, זאת הנוסחה. זה ערך נוכחי של סדרה סופית. ברמת האותיות יש לך פה את PV, זה העברת אגפים של זה כמובן, כן? זה פשוט PV, שווה לזה כפול זה. בסדר? אז עכשיו Shift Solve, מכירים, נכון? מכירים, נכון? שבועיים נעלם המחשבון, מחשבון מדעי, מכירים? זה עוד לפני טריקים. אם רשום לכם במחשבון 3, אני אשאל אתכם את זה, כמה x שווה? 4, נכון? עכשיו בואו נראה שהמחשבון יודע לחשב את זה גם כן. אני לוחץ 12 כפול, 3 כפול, ואז יש פה למעלה שני כפתורים, Shift ואלפא. בשלב הזה אני רוצה להציב נעלם, אני רושם אלפא, ואז פה יש מעל הסוגריים הימניים, מעל הספרה 9, יש כזה X בצבע אדום, מעל הסוגר הימני. מה זה? יש פשוט במחשבונים את ה-X כאילו ככה בצבע. איפה? זה אוקיי, סגור. אתה רואה חידשת לי. כל זה, אני עושה עכשיו אלפא שווה מתחת לאלפא, יש בצבע אדום על המחשבון שלי, זה כתוב קלק, אבל אלפא שווה, אני חושב בצורך העניין 12, עכשיו שיפט, ואז יש פה קלק, מעל קלק כתוב סולב,
וטעות נפוצה זה לעצור פה, צריך ללחוץ שווה מצד ימין למטה, כי זה נותן את התשובה הקודמת. אז הוא מחשב ואומר לי שזה שווה ל4. אתה לוחץ שיפט ואז קל, סול. עכשיו, מה שהוא נותן לך עכשיו זה התשובה הקודמת שחישבת. לא, כי עוד לא עשית במחשבון, אבל אם תעשה עכשיו, אתה לא רואה. לא, זה לא צריך לך אירור. כתבת את ה... שיפט, ויקטורי, לא? אתה מעתיק את כל בסדר, אז זה יוצא. בסדר, אז זה 0.004, לא משנה איך שנוח לכם תחשבו את זה, ככה או ככה, בסוף זאת הריבית האפקטיבית. אפשר וכדאי לאפס את המחשבון מדי פעם, שיפט 9. תאפסו אותו מדי פעם לעשות לו ריסט. שיפט 9, ולמחוק לו את הזיכרון, זה מקל עליו. שיפט 9, 3, שווה. אוקיי. בסדר? טוב. יאללה, שאלה נוספת שמישהו התקשה בה? אתם רוצים שאני... את 10. אוקיי, בסדר. אז בואו נעשה את 10 ואז נעבור לנושא הבא. לפניכם הצעה לקבל סכום קבוע בסך 250 בתום כל שנה במהלך 7, לא, זה משהו אחר. רגע, שנייה. לא כתבנו פה נכון מה שכתוב. שנייה, בואו נקרא את זה שוב. לפניכם הצעה, מוחק את זה, נקרא את זה מחדש ונסדר. לקבל סכום קבוע בסך 250 ש"ח בתום כל שנה במהלך 7 שנים הקרובות, וסכום קבוע בסך 600 בתום כל שנה במהלך 13 שנים העוקבות ל7 הראשונות, בהנחה שהריבית האפקטיבית להיוון בשיעור של 4% לשנה, מה הסכום המינימלי שאתם מוכנים לקבל היום? אוקיי, אז כן נכון מה שרשמנו פה, בסדר. עכשיו, מה שיש פה בעצם זה שתי חלופות, נותנים לי את האפשרות לקבל את הסכומים האלה, 250 למשך 7 שנים ואז 600 למשך 13 שנים, ושואלים אותי באיזה סכום אני מוכן להחליף את זה היום. צריכים PV של כל האירוע הזה, בדיוק. אוקיי, עכשיו בסדר? הצלחתם להעתיק את הנתונים? עכשיו מה שאנחנו נעשה סדרה לפה שמביאה את זה אחורה וסדרה לזה, ומה זה? היוון פשוט, כן, אבל נזכור שזה מביא את זה בתחילת זמן 7 ולעשה לזה 6 שנים. בסדר? כמו שדיברנו בתחילת השיעור, את העניין הזה שלוקח תקופה אחת אחורה כשעושים סדרה, ולכן זה יהיה לזה רק 6. אז בסדר, זה קרוב אבל. אז בואו נעשה שנייה סדר. בואו נעשה מ7 ל-20, ואחרי זה נעשה מ-0 ל-7. אז מ-7 ל-20 יש לנו ככה. יש לנו PMT של 600, R של 0.04 ו-N של 13, אז PV שווה, עכשיו PV של סדרה זה זמן 0, זאת אומרת שזה תחילת שנה 7, תחילת שנה 7 במונחים של סוף שנה, איזה סוף שנה זאת? סוף שנה 6, אז נקרא לזה PV6, בסדר? איתי? יופי, מעולה. אז יש לנו ככה 600 כפול 1.0
4 בחזקת 13 פחות 1 חלקי 1.0 4 בחזקת 13 כפול 0.04 PV6 שווה 5,991.39 ואז PV0 יהיה אנס 5,991.39 חלקי 1.04 בחזקת 6. רגע, יש לנו עוד חשוב להוסיף. כן, עשיתי אותו ורק עם 7 בחזקת 7 לתשובה הנכונה. שנייה רגע, מה זה תשובה? יש עוד התשובות. זה התשובה הנכונה. לא, מה זאת אומרת? אם אתה מחשב 4 כפול 4 וכתוב בתשובות 15. אתה צודק, אתה לא טועה. בסדר? טוב, יאללה. כמה זה יוצא? PV0? חזקת 6. 4,4,1,8.96 מה זה לא מסוים? זה היה 4,7,3,5.08 4,7,3,5.08 בסדר, עשינו חזקת 6, אוקיי. PMT של 0 עד 7 זה PMT של 250 ויש לנו R של 0.04 יש לנו N של 7 PV0 שווה 250 כפול 1.04 בחזקת 7 פחות 1 חלקי 1.04 בחזקת 7 כפול 0.04 זה 1,551 למה פה לא בחזקת 6 אבל? שנייה אני אסביר את זה שוב אבל אני אשמח שכולם יהיו קשובים ואז נסיים את זה פעם אחת. כמה יוצא ה-PV בסיכומו של דבר? מה התשובה שם? 4,735 אני שנייה חשב גם כן ברשותכם. אני עשיתי כמוך בול, רק שרשמתי ב-PV 600 כפול 1.04 בחזקת 13, שנייה אני גם מחשב 1.04 בחזקת 13 כפול 0.04 כל זה חלקי 1.04 בחזקת 6 אוקיי עכשיו ועוד 250 כפול 1.04 בחזקת 7 פחות 1 חלקי 1.04 בחזקת 7 כפול 0.04 6,200 לא, זו התשובה הנכונה, אין פה שאלה בכלל זה לא יכול להיות אחרת השיטה שאתה כאילו השיטה שמביאה לתשובה נכונה היא שיטה שסותרת את עצמה בשתי החישובים. שנייה אני אסביר את עצמי. זה 6, 2, 3, 5, אני אבדוק את זה עם אלכס גם, שלא נראה שיש סתירה. תסתכל שנייה ברמת החלוקה של הזמנים, תסתכל. כשאתה אומר שמקבלים את הכסף כל סוף שנה, אז זה אומר שקיבלנו כסף 1, 2, 3, 4, 5, 6, סוף שנה שביעית, זה אומר תחילת שנה שמינית. זאת אומרת שהסדרה הזאת מביאה את הכל לזמן שהוא זמן 0, כלומר תחילת שנה ראשונה, בסדר? אם אני עושה פה
13 הפקדות, אז זה אומר סוף שנה שביעית, נכון? סוף שנה שביעית, אז יש לי 7, 8, 9, 10, 11, 12 וכולי, עד סוף שנה 19. בסדר? אני לוקח את כל הסדרה הזאת, לאיפה זה מביא אותי? לתחילת שנה שביעית, שזה סוף זמן 6. אני לא יכול פעם אחת להגיד שזה מביא אותי לתחילת תקופה, פעם אחת לסוף תקופה. צריך להחליט, זה מביא לתחילת תקופה, או שיש... זאת אומרת, אם הייתי מביא לך כזאת שאלה, הציפייה שלי זה שתשמנו כל התשובות הנכונות. זה לא כזה קל, אבל כאילו... מקרה הזה... כן. אני אומר בסדרה, אני אדגיש את זה שנייה שוב, איפה הראיתי את ה... 2, הראיתי את זה על הגרף. כשאני עובד עם סדרה, זה מביא את הכל לתחילת זמן ראשון. הרי מה הרציונל של סדרה? זה במקום להגיד f(v1) חלקי 1 פלוס r בחזקת 1 ועוד f(v2) חלקי 1 פלוס r בחזקת 2. הרי לאיפה זה מביא את זה? לזמן 0, נכון? ולאיפה זה מביא את זה? גם לזמן 0. אז עושים פה איזושהי מניפולציה, ואומרים שזה payment, אותו דבר, אבל אני מוציא גורם משותף, אוקיי? ואז יש שם איזשהו מהלך שמאחד את הכל לנוסחה אחת. זה פיתוח מתמטי של חיבור של כל השברים הקטנים האלה, של ה-payment חלקי 1 פלוס r בחזקת 1, ועוד payment חלקי 1 פלוס r בחזקת 2, ועוד payment חלקי 1 פלוס r בחזקת 3, בסופו של דבר זה מביא את הכל לזמן 0, בסדר? ואם זה מביא אותי לזמן 0, אז זה בעצם, אני כרגע בזמן 0, ביחס ל7, זמן 0 זה 6. אז אני רוצה להביא את זה עוד אחורה, יש לי 6 תקופות להביא את זה אחורה. מה אתה אומר? אל הסוגריים, 1 פלוס 4. זה רשמתי לך, בסדר, כן, כן. מ-0 עד השנה השביעית, כאילו ב-250. אוקיי, בואו נחזור על זה שנייה. איפה זה? כן. אני עושה את זה בחזקת 7? כן, וזה מביא את זה לזמן 0. שזה תחילת תקופה ראשונה, זה בדיוק מה שאני אומר. שאם פה זה מביא אותי לזמן 0, אז גם פה זה מביא אותי לזמן 0, ביחס ל7 שזה 6. בסדר? זאת אומרת, זה חייב להיות, זה או ששניהם מביאים אותי לזמן 0, או ששניהם לא מביאים אותי לזמן 0. זה לא, אני לא יכול להגיד שפעם זה ככה, פעם זה ככה. טוב, אז אנחנו נגענו בסדרות אינסופיות ואינסופיות סומכות, ואנחנו כרגע קצת נניח לזה, ואני רוצה לפתוח איתכם את נושא שוק ההון. בסדר? שזה יהיה מבוא לשימוש בנוסחאות האלה, וזה עכשיו יהיה רקע לשיעור הזה. עכשיו תראו, הרעיון הוא שאתם כמהנדסים, אז אתם אמורים להתעסק, מה זה אמורים? כאילו, כמנהלי פרויקטים אתם אמורים להתעסק בכספים, ואני מניח שזו הסיבה שקיבלתם את הקורס הזה, כאילו תמחור של פרויקטים וכל התזרימים מזומנים וכאלה, ותחת זה אני גולש טיפה הצידה ונותן את האלטרנטיבה שגם תהיו סמנכ"לי כספים, בסדר? אז אני קצת פותח לכם עוד ידע שהוא כאילו יותר רלוונטי לסמנכ"ל כספים ולא בהכרח למנהל פרויקטים, אבל יכול לתת לכם עוד אפיקי מחשבה וכאלה. אז אני אעבור אתכם על הנקודות האלה, וכל נקודה אני ארחיב קצת. אז מושגי יסוד בשוק ההון. אוקיי, אז מושג ראשון שאני רוצה שנדבר עליו זה ניירות ערך. ניירות ערך, בהגדרה, כשאנחנו מדברים על ערך, אז בעצם זה מה עושים עם זה, מה יוצא לי מזה. עכשיו, למוצרים פיזיים, הערך הוא מאוד ברור, זאת אומרת, כיסא יושבים עליו. עת כותבים איתו, מים שותים אותם, מה עושים עם שטר? יש לי בארנק שטר, מה הערך שלו? מה עושים איתו? התשובה היא כלום, לא עושים איתו כלום, אין לו שום פעולה אופרטיבית שעושים איתו. מתג משמש בסוף לסגירת מעגל ולניתוק של מעגל, חלון חוסם רוח, ולשטר אין שום ייעוד, כלום. אז מה הוא כן?
הוא מייצג משהו. מה הוא מייצג? הוא מייצג אמון. מה הכוונה שלי אמון? אני מוכן לבוא להעביר שיעור תמורת שטר כזה, ואז אני אלך למכולת והמוכר מוכן להביא לי מוצרים תמורת השטר הזה, ואז הוא הולך לספר שלו שמוכן לספר אותו תמורת השטר הזה. זאת אומרת כולנו מסכימים בינינו שלשטר הזה יש ערך. באמת יש לו ערך? התשובה היא לא, אבל אנחנו כולנו מסכימים על זה, וזה יחידת אמון שמאפשרת את הכלכלה. בסדר? עכשיו הכל נשען על יחידות אמון. זה אומר שצריך להיות מישהו סלש גוף אמין שעומד מאחורי השטר. הרי אם עכשיו תיקחו את השטר, לא משנה, שטר של 200 שקל, אני בטוח שיש פה לפחות מישהו שהוא מספיק מוכשר בשביל לצייר שטר שנראה ממש אחד לאחד כמו שטר אמיתי, ותנסו למכור את זה במכולת, לקנות את זה במכולת, סביר להניח שבמקרה הטוב תקבלו סירוב עדין. למה? מה ההבדל? אותו דבר כתוב. במקום שיהיה כתוב על החתום קרנית פלוג נגידת בנק ישראל, כתוב חתום צבי ליאור. מה ההבדל? ההבדל הוא מחתום, זה בדיוק כל האירוע. הרי אם חתום על השטר, סתם עכשיו אני כותב פתק, מחזיק פתק זה, יקבל ממני 5,000 שקל. מי הייתם מעדיפים שיהיה חתום על השטר הזה? סתם איזה דוד כהן או יצחק תשובה? למה אני מעדיף שמישהו שטייקון או משהו כזה יהיה חתום על זה? כי יש לו גב, יש לו גב כלכלי, אפשר לסמוך על המילה שלו, בסדר? אז הרציונל הוא, אני לא מכיר את השם, לכן לא התייחסתי, אז הרציונל הוא, מה זה? אז הרעיון הוא שיש פה איזושהי יחידת אמון, ולכן זה הופך לנייר ערך. יש ערך לנייר עצמו, כי הנייר מייצג משהו. עכשיו, אם אני לוקח אתכם שנייה מבט על, מה שנקרא מקרו, על משק מחולק ברמה קטגורית מאוד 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 גסה לשני עולמות, לשני שווקים. השוק המוצרים, ששם נמצאים כל הדברים הפיזיים, ושוק הפיננסים, ששם נמצאה כל ניירות הערך, הדברים שהם לא ערך ממשי. בתוך תחום המוצרים יש גם דברים שהם קצת גם כן מופשטים, למשל שיחת ייעוץ, משהו שהוא מופשט, אבל זה ודאי שזה בשוק המוצרים ולא בניירות ערך, כי יש לזה ערך, זה נותן לי פתרון לתהיות שיש לי, או שזה עוזר לי להתגבר על דברים שאני לא, בסדר, יש לזה ערך ממשי. שוב, אני חוזר לשטר כסף, הוא הרי לא שווה את הערך של עצמו, נכון? יורדים לסוף דעתי. זה משהו מייצג, בסדר? זאת אומרת, שטר של 200 שקל, לא עולה 200 שקל להדפיס אותו, כי זה היה יוצא איזשהו בעייתיות, לא הגיוני שיש לו את הערך הזה. אגב, לערך הזה שבין השווי של השטר עצמו, ממש, הפלסטיק והדיו וכו', לבין השווי שהוא מייצג, זה נקרא סניורז', זה מס סלש רווח שממשלות מרוויחות, שכאילו מדפיסות כסף. קצת סתינו שנייה למקרו. בארצות הברית החליפו את המטבעות של הסנט, כי הם היו... יקרות מדי, כן, כן, זה נורא הגיוני, כן. אבל אם זה בטח בסופו של דבר כלום, זה אמור ליפול מתישהו? אז זה לא, השאלה היא אמור ליפול, זו שאלה טובה מאוד, יודעת מה? אני אקח אתכם עוד צעד היסטוריה קצת, בסדר? כדי להבין מה מייצב את זה. היסטוריה, אני מגדל כבשים, אתה מגדל עגבניות. אנחנו עושים החלפות בינינו, נכון? עכשיו אתה בתור מגדל עגבניות, גידלת כמות תבואה מכובדת. הסחורה שלך א' א', מה החשש הכי גדול שלך? שיעבור הזמן וירכב, שלא יקנו בשבוע הקרוב. כי אם לא קונים בשבוע הקרוב, כל מה שעמלת עליו בחודשים האחרונים, הלך לטמיון. אתה רוצה להחליף את זה מאוד מהר. עכשיו, מה היתרון של משהו אחר, של כבש לצורך הסיפור? שהערך שלו נשמר יותר זמן מאשר הערך של עגבנייה. אז אוקיי, גם כבש יש לו איזשהו פג תוקף יחסית, לא יודע מה, חצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש, לא משנה כמה שתייחס אליו. מפה הגיעו הקונספט של מתכות. מתכת, זהב, ערד, נחושת, כסף, מחזיק יותר זמן, הערך שלו נשמר יותר זמן. במובן מופשט, אם אני הצלחתי להחליף עגבנייה, טון עגבנייה בקילו זהב, אני מצליח בצורה מופשטת להקפיא את הערך.
להקפיא את הערך, לשמור את הערך, ואז אני יכול לפרוס אותו לפרוסות ולהגיד אוקיי, הזיעה והמקצועיות ששפכתי כדי לגדל את העגבניות, אני פודה אותם מתי שנוח לי, כמו שעכשיו זמר מעביר הופעה, מקבל מזה כסף, ועוד חודשיים הוא קונה עם הכסף הזה דלק, הוא בעצם הקפיא את הערך של ההופעה, הוא נתן ערך להרבה אנשים, שמחה וכו' וכו' להרבה אנשים, הקפיא את הערך אצלו בחשבון בנק, הוא משתמש בזה בעוד חודשיים, הוא משתמש בערך שהוא נתן לאותו, בסדר? זה הרציונל. עכשיו, אם אנחנו חוזרים אליו, עשית מסחר, יש לך 50 מטבעות זהב בכיס, עכשיו מה הפחד שלך? לשן בלילה, נכון? פחד גדול, אתה הולך, שקית של מטבעות זהב עושה הרבה רעש, עיניים של אנשים רעים, מה הפתרון שנמצא? הולכים לאיש הבריון שגר בראש הכפר, ואומר לו בוא תשמור לי לכסף, איתך אף אחד לא מתעסק, אף אחד לא מתעסק איתך, קח את הכסף, אומר לו אוקיי בסדר, אז מה, איך נדע מה שלך מה שלי? על כל מטבע ששמתי לך תכתוב פתק, על החתום האיש הבריון מראש הגבעה, בסדר? אז עכשיו לשמור על 50 פתקים הרבה יותר קל, נכון? פשוט, נכנס לכיס, אתה בא אליי לקנות כבש, אתה אומר לי תקשיב, אתה רוצה את הפתק הזה? או שאני הולך להביא לך מטבע, מה שאתה מעדיף. אז אני אומר לו תביא פתק, אני מעדיף גם כן לשמור על פתק מאשר על מטבע. מפה לשם, תוך זמן, נהיה מסחר בפתקים האלה, כי כולם מעדיפים להחזיק פתק מאשר מטבע, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל להסליק את זה, יותר שקט. מפה לשם, אנשים שומעים שאצל ההוא מראש הגבעה יש הרבה זהב, הולכים לבקש הלוואות. אז באים לבקש הלוואה, עכשיו מה הוא נותן? פתקים. למה לתת מטבעות? הוא נותן פתקים. עכשיו מה קורה פה? נהדר, המסחר פורח, כי הפתקים מתחלפים. מה הסיכון? מתי הכל יקרוס? מתי הכל יקרוס? מתי זה? כשיבואו לפדות. כשיבואו 51 אנשים פתקים לקחת את זה, אין לו. זה נזילות, אוקיי? זה משבר נזילות. ואז הבנק, לצורך הדימוי, קורס. שיטת רגל של הבנק. כדי שזה לא יקרה, יש מי שאמון על חוקי המשחק, שזה הבנק המרכזי, במקרה שלנו קוראים לו בנק ישראל, שהוא בעצם מגביל ומגדיר את גבולות המשחק. כלומר, לבנקים המסחריים, מכירים אותם, אין המון, אבל יש מספר בנקים מסחריים, הם יכולים לתת הלוואה, אבל עם מכפיל מסוים, כלומר, כנגד רזרבות שהם מחזיקים, הם יכולים לחלק הלוואות בסך מכפיל מסוים, בסדר? ואז זה בעצם גורם לזה שזה נשמר. עכשיו, זה ברמת המספר, אבל אם אני שנייה מחבר את זה לשאלה שלך, איך זה לא קורס? כל זמן שהגוף שמיוצג על ידי השטר אמין, שבמקרה שלנו זה בנק ישראל, שהוא בעצם הפנים של כלכלת מדינת ישראל, כל זמן שהכלכלה יציבה, אז השטר מחזיק. אם ניקח לדוגמה מדינות שקורסות, או על סף קריסה שאנחנו מתפעלים שיקרסו, המטבע שלהם הולך ונשחק. מה המשמעות של זה? שאנשים אומרים, אני לא רוצה להחזיק את המטבע הזה. אין לו, מבחינתי הוא לא שווה. בסדר? זאת אומרת, המספר הנומינלי הוא לא האירוע פה. האירוע זה מה אתה מאמין בזה. זאת אומרת, עכשיו אני אבוא לקנות דירה ב2 מיליון, אז ישאלו אותי 2 מיליון, מה? 2 מיליון דולר באהבה, 2 מיליון שקל תלוי, 2 מיליון לירות, לא רלוונטי. למה? כי זה שאלה מה זה מייצג, אוקיי? אז זה הרעיון. אז ניירות ערך שאנחנו מדברים עליהם, ניירות ערך כאילו מה שנקרא שכירים, אנחנו מתייחסים בדרך כלל למניות, לאג"חים שזה אגרות חוב, ונדבר גם על אופציות, בסדר? כתבי אופציה. לא נרחיב ממש, אבל קצת ניגע. יש כמובן עוד, יש טעויות צה"ל, קרנות וכאלה, אבל לא, זה לא פשוט מניות, זה חוזה עתידי, שיש לזה משמעות של גידור סלש הימור. בסדר? כתבי אופציות. כן. עוד מושגים יסודיים בשוק ההון, בורסה לניירות ערך, זה למעשה מה שנקרא בשפה המקובלת זירת המסחר, כלומר איפה קורה המסחר בניירות הערך, זה קורה בבורסה לניירות ערך, זאת אומרת בורסה זה זירת מסחר, אז יש בורסאות של יהלומים, יש כל מיני סוגים של בורסאות,
בורסה לניירות ערך זה מקום שבו אפשר לקנות ולמכור ניירות ערך, בסדר? אז בישראל יש את הבורסה שבתל אביב, בארצות הברית יש בניו יורק, יש הרבה, זאת אומרת יש הרבה בורסאות בעולם, כאשר בורסה היא בעצמה היא סוג של חברה, זאת אומרת זה מקום, חברה שהיא מאגדת את המסחר. עוד מושגים יסודיים שאני רוצה שניגע בהם. כן. אז עכשיו אני רוצה ממש בכמה מילים להגיד מה זה מניה, מה זה אג"ח ומה זה כתב אופציה. מניה זה בעלות על חברה. לפני שאני כאילו, עזבו שנייה מה שנקרא הכתבה, אני לא רוצה להכתיב את זה, אני רוצה להסביר מה זה אומר. כאשר אני פתחתי עסק, 100% מהעסק שייך לי. זה נקרא שיש לי 100% מהמניות. אם אני רוצה להכניס שותף, אז עכשיו המשמעות של שותף זה אומר שיש לו חלק מהבעלות על החברה, אחרת זה לא רלוונטי, הוא לא שותף, ואז בעצם 100% מתחלק בינינו, תמיד יש 100%, אבל 100% מתחלק בינינו. עכשיו, מן הסתם, כדי שאני אכניס אותו שותף, הוא צריך להביא משהו, נכון? מה הוא מביא? אז במקרה שלנו הוא מביא כסף, כלומר הוא משלם כסף ומקבל יחידה של בעלות, בסדר? אז מניה זה יחידת בעלות, כאשר הרציונל, וזה אני טיפה מרחיב את זה, חברה בעם, מה שנקרא, לא חברה בעם, סליחה, חברה ציבורית, חברה בעם לא חייבת להיות ציבורית, חברה ציבורית זאת חברה שעובדת לפי שיטת הדמוקרטיה, מחולק ל3 שכבות. השכבה הראשונה היסודית היא מה שנקרא הריבון, שזה בעלי המניות, שזה בהקבלה לדמוקרטיה זה אזרחים בעלי זכויות הצבעה. השכבה השנייה זה נבחרי הציבור, המקבילה לכנסת, זה נקרא דירקטוריון. השכבה השלישית, הכוח שלהם זה הם פיקוח על מי שמבצע את הפעולות בחברה, כלומר הם פיקוח על המנכ"ל, עזוב מה המשכורת שלהם. לא, אין להם אחוזים מהחברה, אין להם כוח בחברה. יכול להיות שהם חלק מבעלי המניות, זה לא שייך לדיון. זה לא שייך, לא, זה לא משנה אבל. יש, אני אסיים שנייה מה שנקרא את הפלואו, ואז אני אדייק את זה. ואז יש את החבורה המבצעת, שזה המקבילה לממשלה, שזה מנכ"ל, סמנכ"לים וכל הדרג הניהולי. עכשיו, בגלל שאי אפשר לקבל כל החלטה בהצבעה של כל האוכלוסייה, כי אז לא נוכל להתקדם, אז צריך שמישהו בסוף יבצע, אבל צריך שהוא יבצע את מה שהאוכלוסייה רוצה. עכשיו צריך גם לפקח על המבצעים, אז הרציונל הוא שיש את פעם יש כנס של בעלי המניות להצביע על אסטרטגיה של החברה, יש את הדירקטוריון שצריך מדי פעם להיפגש ולקבל מידע מחברי ההנהלה ולשאול אותם שאלות ולפטר או לגייס בהתאם, ויש את הדרג המבצע שזה בעצם המנכ"ל והסמנכ"לים. המנכ"ל יכול להיות חלק מהבעלים והוא לא חייב להיות, המנכ"ל הוא שכיר של החברה. אוקיי? איך הגענו לזה? ברעיון של מניות. אז בעלי המניות זה בעצם זה הריבון, זה כל החברה. עכשיו מי יכול לקבל, מי מכריע על מה תהיה לצורך העניין אסטרטגיית החברה? 51%, בסדר? אז לכן בדרך כלל כשיש חברה שכאילו גדלה וזה, אז שומרים למשפחה בדיוק מניות זהב, דואגים ל51%, שיהיה לזכות וטו וכאלה, בשביל כל מיני אסטרטגיות, בסדר? יש מושג שנקרא השתלטות עוינת, בסדר? לא נכנס של כל אבל אם יש נגיד מי שפתח את החברה ולמקורביו 51%, מה רלוונטי עם שאר 49%? קודם כל לפעמים אתה יכול לייצר קואליציות, עזוב שנייה את הפוליטיקה, אתה משוכנע שמדובר בחברה טובה, אתה משוכנע שמדובר בחברה שהיא הולכת במקומות טובים, אתה רוצה להיות חלק מהבעלים כדי ליהנות מהרווחיות שלה. אם אתה שהיא ציבורית, זאת אומרת שאתה יכול להיות חלק מהבעלים וליהנות מהסיפור. ציבורית זה כאילו שהיא מנפיקה מניות? ציבורית יש לזה הרבה משמעות, קודם כל לרמת השקיפות. מה ההגדרה של ציבורית? שאתה, זה
זה כמו שאתה כאילו, טוב, זה קצת שונה ממדינה, כי כאילו מדינה מאוד דמוקרטית עד הסוף, אבל פה כאילו אתה יכול עדיין לשלוט בזה, כאילו זה לא דמוקרטיה עד לקצה, אבל זה ציבורי במובן הזה שאתה יכול לבוא ולהשפיע. תבוא עכשיו לאספת בעלי מניות, ותשכנע אותם שהאסטרטגיה הזאת היא גרועה, אתה מציע אסטרטגיה טובה יותר, וזה יכול לקרות. עכשיו, אני לא מדבר איתך הלכה למעשה, כי כנראה שזה לא, לרובנו כנראה זה לא נמצא איזה משהו עד כדי כך מעניין אותנו בשביל שנעשה את זה, אבל באופן העקרוני זה הרציונל, בסדר? אז בעלי המניות זה אנשים שהם חלק מהחברה, לטוב וגם לרע. אם החברה מתפרקת אז הפסדת את הכסף, בסדר? רק חברה ציבורית יכולה להוציא מניות? חברה, כן, זאת אומרת חברה פרטית היא לא נסחרת בבורסה. אם אתה עכשיו רוצה, יש לך חברה, הקמת עסק, כלשהו, פיצריה, ואתה עכשיו רוצה להכניס אותי שותף, ואתה בא, הקרישים לצורך העניין, בסדר? עכשיו, אם עכשיו קריש רוצה להשקיע בחברה, הוא קונה 10%, אז הוא חלק מהבעלים, נכון? הוא משלם על זה כסף, הוא מביא את הידע שלו, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, שיתוף פעולה, בסדר? אז זה בלי בורסה. בסדר, הבנת את הרעיון? כן. יכול להיות שיום אחד הם יונפקו וכאלה, אבל אוקיי. אז אמרנו מניות זה בעלות החברה, אגרות חוב זה הלוואות מהציבור, מי שמנפיק אגרות חוב זה בדרך כלל מדינות, פלש חברות, מה שנקרא אג"ח קונצרני, בסדר? אבל נגיד מדינת ישראל רוצה לגייס כסף, אחד הדרכים שהיא עושה את זה, זה היא מוכרת אג"חים, אגרות חוב, וככל שהמשק מוגדר כמשק חזק יותר, ככה יותר אנשים רוצים לקנות את האגרות שלו. זאת אומרת, אם העולם מאמין שמדינה מסוימת תקרוס, כנראה שהם לא ירצו לקנות את האגרות שלה, כי היא לא תפדה את החוב. אבל אם אנשים בעולם רוצים לקנות אגרות של מדינה מסוימת, זה מעיד על זה שזאת מדינה שהיא יציבה ושמאמינים שהיא תישאר, לפדות את החובות שלה. אז ככל שהאמון במדינה יותר טוב יותר, זה משפיע קודם כל על הריבית שהיא תצטרך לשלם, אז ככל שהיא אמינה יותר, ידרשו מן הריבית יותר נמוכה, וגם כשהיא תרצה לקח כאילו דירוג אשראי וכל המושגים האלה, זה גם כן נגזר בסוף מרמת האמון. המושג השלישי דיברנו על כתבי אופציות, כתב אופציה באופן ממש כשחברה רוצה כסף, נניח עכשיו נלך על חברה ציבורית א' ב' ג' הסעות בעם, בסדר? היא רוצה עכשיו כסף, היא יכולה עכשיו להנפיק מניות, ואז בעצם למכור לך בעלות על החברה, ולקבל ממך 40 מיליון שקל, ואז קופת החברה גדלה ב-40 מיליון שקל, אבל בשותף נוסף. כלומר, חלק מהרווחים הם מתחלקים עוד מישהו, אבל הם לעולם לא יחזרו לך את הכסף, כי אתה בעלים, זה לא הלוואה, זה כסף של העסק. זה דרך אחת, זה נקרא הון עצמי. דרך נוספת זה נקרא הון זר, בשפה פשוטה הלוואה. אז האיגרת עצמה, לא ניכנס לרזולוציה איך כתובה בדיוק, אבל באיגרת בעצם יש תנאי הלוואה, שבה אתה עכשיו קונה את האיגרת, כלומר נותן כסף לחברה, והחברה צריכה לשלם לך בעתיד. חלק מהכסף מגיע בפעימות, זה נקרא קופונים, אנחנו שוב נרחיב על זה כשנגיע לתמחור של האג"ח, וחלק זה כסף שיקבל בסוף, זה ערך עתידי כלשהו. זה איגרת חוב. עכשיו, זה שווה לי בתנאי שאני יודע לעשות ביזנס ולהרוויח על זה, כן, ברור. אבל זה לא דומה להלוואה, זה הלוואה. גם תקשיב למילה, זה פשוט מנסח בעברית ככה של תקופת המשנה, איגרת חוב, זה הלוואה, בסדר? זה פשוט כאילו התקבע כאג"ח, אבל זה בסוף ההגדרה הפשוטה, איגרת חוב, זה הלוואה. אז גם זה נסחר, זאת אומרת, אני יכול לקנות, עכשיו, הרעיון הוא שגם זה נהיה ערך סחיר, כלומר, אתה עכשיו, קנית איגרת חוב של איטליה, אתה יכול למכור לי את האיגרת, אותי ואיטליה תהיה חייבת לי עכשיו, ולא לך, בסדר? אז הנייר עצמו הוא סחיר, וגם עליו אפשר לעשות איזשהו לא בפונקציה הזאת. זאת אומרת, יש מצב שאני יכול ללכת לבנק, לקחת ממנו הלוואה, ואז רק ברשות שלי אני אקח הלוואה למישהו אחר. באופן עקרוני, תראי, להוסיף סעיף תמיד אפשר, ואז כאילו סעיף מחייב, אבל אני חושב שכאילו, once זה נסחר בבורסה, לא שואלים אותך. כאילו זה נסחר, אבל אני אומר שבהגדרה זה סחיר. אפשר לגרש אותה? הוא על הפרצוף, יש מצב, לא, יש מצב, קודם כל, אם זה מגיע בשיתוף פעולה, ואני מניח שהיא מדברת על זה שאין שיתוף פעולה מצידו,
אני חושב שיש אפשרות, כאילו, שוב בקצה בית משפט, הצבעות של בעלי המניות, אבל זה לא כזה פשוט, זה שלי, כאילו... נו? כן, לא עקבתי אחרי הסדרה הזו, אבל יש את האפשרות. שיש שם אחד, בעלים שם, הוא עושה דברים לא טובים, הוא פועל נגד החברה, אני חושב שכל בעלה... ואז הם עושים הצבעה ו... לא, לא, אז זה לא כאילו, איך הוא יפיל? כאילו זה לא כזה פשוט להפיל. אז קודם כל יש אסטרטגיה כזאת, לא, יש אסטרטגיה של לקנות מתחרים, זה לא בכאילו, מה שאת מביאה זה אסטרטגיה שהיא מאוד מאוד מבוססת, אסטרטגיה של לקנות מתחרים, זאת אומרת עכשיו אני נמצא באיזשהו שוק מסוים של אפליקציה לא יודע מה, למאמני כושר, ואני מזהה מתחרים, אני יכול לבלוע אותם, החברות הענקיות עושות את זה בלי סוף, הן בולעות מתחרים, עכשיו כשאני קונה את המתחרה שלי אני יכול או להרוס את החברה, להשמיד אותה, או פשוט להפוך אותה להיות שלי, בסדר, לאחרונה בשבועיים האחרונים היה רכישה כזאת של חברה בישראלית שקנו אותה ולא הולכים להרוס אותה, בסדר, כולם שמעו, כן, מניח וויז וכל זה, זו חברה שהיא כנראה טובה בתחומה ומי שקנה אותה זה חברת ענק והיא קונה אותה לא בשביל להרוס אותה אלא בשביל להשתמש בה, בסדר, אז מה מונע? לא תמיד אני מסכים למכור לך, זאת אומרת כאילו יש פה, ברגע, צריך להבין, ברגע שהמניות נמצאות בשוק, אני קובע כמה מניות אפשר לסחור, זאת אומרת אני מגדיר שאפשר לסחור רק ב-40-60 שלי, אז ב-40 האלה תקני, מה משנה, בסוף יש לי זכות וטו, בסדר, אבל אם מישהו מכר את כל ה-70, מכר 51% לשוק, אז תתפלא לי טוב, בסדר, כאילו... או שזה בדיעה שהוא איבד שליטה, בסדר, זה גם אופציה. יש כל מיני מגבלות, יש רשות זה נקרא ההגבלים של התחרות, יש כל מיני קריטריונים, בסדר, כדי למנוע קרטלים, למנוע מונופולים, יש כל מיני רציונלים כאלה ואחרים, שוב זה כבר ממש רזולוציות, אבל באופן עקרוני יש פיקוח, חלקו אחראי עליו משרד האוצר, חלקו אחראי עליו בנק ישראל, יש רשות ההון, יש כל מיני רשות הגבלים עסקיים, בסוף כאילו הרעיון הוא שיש דברים שהם בשליטתי, יש דברים שלא בשליטתי כבעל העסק, אבל אני מראש יכול להגיד שאני לא רוצה להנפיק, העסק שלי הוא רק שלי, הוא לא ציבורי, ויש יתרונות וחסרונות לציבורי. אוקיי, מושג ששמענו כתבי אופציה, אני רוצה שנזדרז על זה. כתבי אופציה זה חלק, בוא נגיד כך, במילים פשוטות זה חוזה עתידי, שזה נותן לי את האפשרות לקנות סלש למכור בעתיד במחיר שקבענו היום. זאת אומרת, נניח שאני עכשיו, מאיפה הגיע כל הרציונל של חוזה עתידי, זה מאוד עתיק, מחקלאים בעיקר. חקלאי שפחד להיתקע עם תבואה, אז פחד לייצר הרבה. עכשיו, אם הוא מפחד לייצר הרבה, אז יכול לגרום לחוסר בעתיד. אז באים גופים לצורך העניין ממשלתיים, אומרים לו, אנחנו נקנה ממך, מתחייבים לקנות ממך, כך וכך תבואה במחיר מסוים. ואז אוקיי, בסדר, אז אני רגוע, אז שווה לייצר, ואז כבר ההיצע והביקוש משחקים עם זה. אז זה יכול, אז גם על מניות. מה זה? כן, אני אומר, חקלאים זה מאוד נפוץ כאילו בתחום החקלאות, ועכשיו נניח אתה עכשיו חושב על מניה, שאתה משוכנע ב100%, עשית את הבדיקות שלך, התפללת למי שצריך, ואתה יודע, אתה אומר בעוד חודשיים המניה הזאת קורסת. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, אז אני עכשיו אקח אותה בהלוואה, ואני חותם עם מישהו אחר שהוא מתחייב לקנות ממני אותה בתאריך ההוא במחיר שאנחנו קובעים היום, ואז באותו יום בעצם אני עושה על זה קופון. בסדר? לא משנה אם ירדתי בסוף דעתי איך זה קורה בדיוק, אבל יש לי את האפשרות לקנות, סלש למכור, מחיר שקבענו היום. הרעיון של זה שזה משהו שהוא לעתיד. הסכנה בעתיד היא זה שיש אי ודאות. בסדר? אני מסכים, אופציה זה אופציה, ואני רק אומר באופן עקרוני צריך לגשת לזה, אם לכל שוק ההון צריך לגשת אחרי שלומדים, אז אופציות זה עוד עומק אחד של רמת סיכון, עם סיכון מגיע סיכוי, אבל
בוא נגיד ככה, לא להתקרב לאופציות לפני שאתם מבינים את זה טוב. אני לא אומר שזה דבר שלילי, אני רק אומר שצריך זהירות עם זה. מה עוד אני רוצה, טוב, יש לנו מספיק זמן. מושגים פיננסיים בסיסיים שקשורים לשוק ההון, אז קודם כל שווי שוק, זה בעצם מה השווי של החברה, ברמה הפשוטה זה מחיר מניה כפול מספר מניות, בסדר? נורא פשוט, מחיר מניה כפול מספר מניות זה שווי שוק של החברה. יש לנו עוד מושג שהוא מאוד נפוץ, זה רווח למניה, בסדר? זה המושג השני, רווח למניה, בסדר? זאת אומרת כמה כסף שווה, הרוויחה כל מניה. עכשיו מניה זה יכול להיות הרבה מספרים של מניות, זאת אומרת יש 100%, אבל בתוך ה-100% זה יכול להיות 100 מניות, יכול להיות 100,000 מניות, יכול להיות 51 מיליון מניות, פשוט כמה חילקו את העוגה. הרווח למניה, כן. כמה היא שווה אחרי? זה לא כמה היא שווה, זה מה הרווח פר מניה, כלומר אתה אומר מה הרווח של החברה מחלק מספר המניות. אז אם החזקת 20 מניות, הרווחת 20 פעמים את הרווח הזה. אם החזקת 50,000 מניות, אז הרווחת איזה 50,000 פעם. בסדר? זה רווח פר מניה, זה לא מה המחיר של החדש של המניה. בסדר? זה מחלק למספר המניות. הרווח של החברה היה 100 מיליון שקל, יש לנו 50,000 מניות, 100 מיליון חלקי 50,000 זה הרווח פר מניה. כמה מניות אתה מחזיק? 5, אז זה הרווח שלך השנה. בסדר? טוב, יש פה כמה מושגים שדלג עליהם, רק על דיבידנד, אני רוצה שנתעכב עליו שנייה. דיבידנד זה חלוקת כסף לבעלים. בסדר? דיבידנד זה חלוקת כסף לבעלים. עכשיו, מה התהליך שקורה? חברה עושה ביזנס ומרוויחה, מכניסה מלא כסף. חלק מהכסף יוצא להוצאות, אוקיי? אז עשינו הכנסות פחות הוצאות, הגענו לשורת הרווח. בתוך הרווח יש כמה אפשרות מה לעשות עם הרווח הזה. אפשרות אחת, להשקיע בחברה. זה נקרא השקעה מחדש. אני לוקח את הכסף ואני בונה בניין חדש, אני יוצא למחקר ופיתוח, אני עושה, בסדר? שוק חדש, זאת אומרת, משקיע מחדש בחברה. יש אפשרות נוספת של, זה נקרא רווחים כלואים, בסדר? שזה ניסו לדעת בזה, תודה לאל לא הצליחו, שזה דרך לדחות מס, כי כאילו אתה צריך לשלם מס שאתה מממש, נכון? דיברנו על זה. רק במימוש אתה צריך לשלם מס, אז בעצם כל עוד לא ממש אתה זה, והשלישי זה לחלק את הכסף לבעלים, זה נקרא דיבידנד. אוקיי, יש חברות שהן חברות דיבידנד, יש חברות שהן לא חברות דיבידנד, זה משתנה, לא ניכנס עכשיו לעומק, אבל הרעיון הוא שהמושג דיבידנד זה חלוקת כסף לבעלים. כלומר, אם אני עכשיו קונה מניה של חברה, אחת הסיבות שיכולות לגרום לי לקנות, לרצות להיות בעלים של החברה הזאת, זה ההבנה שאני הולך לקבל מהמניה תזרים מזומנים. נניח זה משתנה מדיניות החברה, אבל זה יכול להיות כל רבעון, יכול להיות כל חציון, יכול להיות פעם בשנה. זה ממש בונוס לבעלים, אבל יש חברות שמתנהלות באופן סדיר בתחום, ויש חברות שהן לצורך העניין וורן באפט נגד, ככה כותרת הכללית, יכול להיות שבמקרים מסוימים הוא בעד. יש מגדולי החברות וגדולי המשקיעים שבעד, זאת אומרת זה לכאן ולכאן, יש סיבות יתרונות לכאן ולכאן. נניח אתה עכשיו מסתכל על חברת, שוב א' ב' ג' הובלות הסעות בעם, ואתה יודע שהם מחלקים דיבידנד של 10 שקל למניה כל שנה, לצורך העניין. אתה אומר אוקיי, 10 שקל, אם אני קונה 1,000 מניות יש לי הכנסה של 10,000, אחלה תוספת, נחמדה, סוגר לי כמה פינות. אוקיי, כמה כסף שווה לך לשלם על כל מניה? כל מניה הולכת להביא לך 10 שקל. אז, אבל אם צריך לקבל 10 שקל עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, אוקיי, אז שזה תמחור. אבל בסופו של דבר את צודקת, אבל בסופו של עיקרון, אנחנו בעצם עושים היוון, מה שאמרתי לכם שהכל זה בסוף היוון, עושים היוון של סך כל הדיבידנדים. אתה אומר, אוקיי, שווה לי פר מניה לשלם 15.60. אז 1,000 מניות, אני שם עכשיו 15,600, קונה 1,000 מניות, ואז יש לי כל שנה הכנסה של 10,000. כל דבר הזה אני אומר, אוקיי, זה שווה, זה הרעיון.
ניהול סיכונים, ממש שני מילים על ניהול סיכונים, קודם כל מושג בניהול סיכונים שנקרא מינוף. מה זה אומר מינוף? זה אומר שאני יוצא להשקעה עם כסף שהוא לא שלי. בסדר? אני משקיע חוב. זה במושגים מאוד מאוד פשוטים. לצורך הדוגמה, מאוד מאוד נפוצה, מאוד קלאסית, משכנתה. אם אני עכשיו הולך ורוכש דירה להשקעה, ואני לוקח משכנתה, אז הבאתי הון עצמי מהבית 20%, לצורך העניין 200,000, ולקחתי הלוואה 800,000. עד כאן בסדר? יופי. עברו 5 שנים, ואני עכשיו מוכר את הנכס. הוא עלה 1,000,000 כשאני קניתי, עכשיו הוא כבר עולה 2 מיליון. בסדר? מה שאני עכשיו נותן דוגמה קטנה למינוף. אז עכשיו בעצם מה קרה פה? נניח שלא שילמתי שקל בהחזר חובות, בסדר? אז מה קורה פה ואין ריביות? בסדר, שוב, שלנו נוח במספרים, שלא נתקל פה עכשיו במספרים שבורים. מה שקורה פה זה שאני צריך להחזיר לבנק 800,000 שקל חוב, ואז נשאר לי ביד 1,200,000. כמה תשואה עשיתי פה? עשיתי פה תשואה של 500. למה? כי לקחתי 200, הפכתי אותם ל1,000,000. זאת אומרת, זה פי 5 התשואה, ולא פי 2, כי הנכס עלה פי 2, אבל התשואה שלי פי 5. בזכות מה נולד ההפרש היפה הזה? בזכות המינוף. כי בעצם כסף של אחרים עזר לי להרוויח יותר כסף לעצמי. זה נשמע מעולה, אבל צריך להיזהר עם זה. מה זה? זה סיכון, כי אם הפרויקט קורס, אז אני חייב מלא כסף. בסדר? ולכן מינוף זה ניהול סיכונים, צריך לדעת לעשות את זה בצורה נכונה. לא, אתה גם... לא, למה דווקא חברת, קודם כל חברת סטארט-אפ, אבל לא משנה, כל חברה. אתה עכשיו יוצא לפרויקט, אוקיי? אתה עכשיו מנהל פרויקטים. אם אתה לוקח כסף, אם אתה לוקח כסף של החברה, אז הלך הכסף, הכל טוב. אבל אם לקחת הלוואה בשביל זה, אז אנחנו בברוך. מצד שני, התשואה שלך פר השקעה, מה שנקרא ההחזר על ההשקעה, ROI, הוא הרבה יותר גבוה. אז יש פה, בדיוק. אז אם היא עשתה מהכסף שלה, ניחא, אם זה מכסף של אחרים, זה קצת יותר בעייתי. לכן אני אומר, המושג הזה של מינוף, זה מושג בניהול סיכונים. בואו נגיד ככה, סיכון אשראי זה סיכון שלא נצליח להחזיר חובות. בסדר, אשראי, דיברנו על ההבדל בין אשראי למזומן, מזומן זה כסף שאני משלם עכשיו, אשראי זה כסף שאני מתחייב להחזיר בעתיד, אם אני לא מצליח להחזיר את ההלוואות, זה איזשהו משהו. סיכון לאי החזר חוב. בסדר? איפה זה בא לידי ביטוי? וכל מיני, כן, זה לעתיד. סיכון מטבע, זה כבר כשעוברים לשלב הבינלאומי, אז שינויים של ערך של מטח יכול להיות מאוד מאוד משמעותי. כשנגיע לשלב של מטח, אז אנחנו נראה איך אפשר להפסיד את העולם או להרוויח את העולם רק על שינויי שער חליפין. זה היחס בין השקל, כן, בדיוק. ברמה שכאילו עשית ביזנס מדהים, מושלם, המטבע השתנה, חתך לך את כל הרווחים. הכל, משהו בקטע כאילו עצוב. אז מפה זה אחת הסיבות שנולד המושג של גידור, של אופציה, של חוזה עתידי. שאתה אומר, עזוב אותי סיכונים, אני רוצה שתתחייב לקנות ממני את המטח, מחיר כזה וכזה, הרווחת, מעולה, אבל לפחות שאני לא אפסיד. בסדר? זה כבר מסחר במטח. זה עוד נישה של ניירות ערך, זה מסחר במטח, זה מסחר בפני עצמו. עכשיו זה מטח... אבל בסוף כסף שהוא לא שלך? לא, אין בעיה, אבל אני אומר שוב, צריך להבין שאתה עכשיו יוצא לפרויקט לצורך העניין, אתה הולך לעבוד בעגלות, בסדר? כבעלים של החברה, לא כשכיר. עכשיו אתה משקיע בעסק הזה, ושמת 1,000,000 שקל, אוקיי? והיחס שקל דולר הוא 3. זאת אומרת, השקעת, 3 מיליון שקלים, בתחילת שנה בעצם על הרגע הראשון קנית $1,000,000, עשית איתו ביזנס, עשית 10% תשואה, בסדר? עכשיו 1,100,000, אתה רוצה לחזור חזרה הביתה ל3,300,000, סבבה, 300,000 שקל הרווחת, נהדר. מה קורה עכשיו אם הערך של הדולר לא שווה 2,
זה הגזמנו, אבל בוא נגזים, שווה עכשיו 2. כמה כסף אתה מחזיר הביתה? פחות ממה שהשקעת. זאת אומרת, הביזנס שלך היה מדהים, אבל יכול להיות גם להפך, יכול להיות שעכשיו הערך של הדולר עלה ל-3.3 ואז הכפלת את הרווחים שלך. אז לכן יש פה סיכון של שינוי מטבע, אז זה גם מושג שצריך להכיר אותו. טוב, אני לא נדבר על זה, לא הספקנו לדבר, בסדר? על אסטרטגיות, על השקעות, גידור ואסטרטגיות פיננסיות לא הספקנו לדבר, כי אני רוצה שנגיע גם לעניין שיהיה לכם מה לחשב גם, בסדר? שיהיה לכם שיעורי בית וזה. אז אנחנו נתעסק עכשיו עם תמחור מניות בשתי שיטות ספציפיות, בסדר? יש מספר שיטות, לפחות 6 או 7 שיטות לתמחור מניות, אנחנו נטפל בשתיים מהם שהן מאוד דומות, שיטה מבוססת דיבידנד ושיטה שנקראת מודל גורדון. שיטה מבוססת דיבידנד ומודל גורדון זה המושגים שאנחנו צריכים להכיר, זה קודם כל P0 זה מחיר היום, בסדר? מחיר המניה, מודל גורדון, כן? מודל הצמיחה של גורדון, מי שרוצה, זה דיבידנד שחולק אתמול. למה זה נקרא דיב 0? כי זה הערך הנוכחי שלו היום. זאת אומרת, אם אתמול חולקו 10 שקלים, אז זה שווה 10 שקלים. אבל אם הדיבידנד יחולק בעוד שנה 10 שקלים, אז היום הוא שווה פחות. בסדר? כל הרעיון של היוון. נראה לי ש-PBR ו-ROI אני אמחק בינתיים, ואם נזכה אני ארחיב על זה בהמשך, אבל אם לא אז אני אשאיר את זה בצד. מה זה? R זה תשואה. R זה התשואה הנדרשת סלש ריבית. כמו שאני חושב שכבר אמרתי לכם, שנכנסתם למכולת וראיתם שיש פתק של 10 שקל על מוצר, האם זה הוצאה או הכנסה? תלוי למי בדיוק. אותו דבר גם ריבית ותשואה זה אותו דבר, פשוט תלוי למי. אז לכן אם אתם נתקלים במילה ריבית או תשואה, בסוף זה אותו דבר, זה הרעיון. כי זה ריבית למי שמשלם ותשואה למי שמקבל, בסוף אותו דבר. ו-G זה צמיחה. כן, רק עושה סדר, זה כבר ראינו את זה וזה בסדר. עכשיו ככה, רק בשביל הנוסחאות שלא יהיו לנו דברים באוויר, אתם תראו שבסוף זה היוון. הכל חוזר להיוון, הכל בסוף סובב את הנקודה העקרונית של היוון, אז P0 זה זמן 0, זה מחיר היום. עכשיו הרציונל של חברה, אני חושב שדיברנו על זה, זרקתי את זה משהו בשיעור קודם, אני אגיד את זה עכשיו כדי שזה יהיה לנו ודאי. כמה זמן, אם חברה עכשיו מתחייבת לשלם תמיד דיבידנד בסך מסוים, בסדר? עשו הצבעה והחברה החליטה אסטרטגית לשים 10 שקל דיבידנד כל שנה. למשך כמה זמן זה? אין סוף. למה אין סוף? כי במהות חברה, אורך החיים שלה זה נצח. בהגדרה, כשאני הקמתי עסק, לכמה זמן העסק הזה אמור להתקיים? לנצח. אלא אם כן, יקרה סיבה לסגור את העסק. זה קורה הרבה פעמים, אבל זה לא built in, זה לא מראש מוגדר כזמן מסוים, ולכן אנחנו מתייחסים לזה כאין סוף. השורה התחתונה היא שהנוסחה לתמחור מניה זה יהיה דיב 1, בסדר, תשימו לב, דיב 1 לחלק ל-R. אוקיי, ועכשיו אני אדייק כדי שיהיה לכם נוסחה אחת לשתי השיטות, זה יהיה חלקי R מינוס G. עכשיו, אם G איננו, אז זה פשוט חלקי R, ואם הוא ישנו, אז הוא נכנס לנוסחה, אז תמיד אפשר להכניס אותו, ונוסחה למציאת דיב 1 שווה דיב 0 כפול 1 ועוד G. בסדר? מובן?
תחזור, מה זה G? מה זה תחת צמיחה? זה הצמיחה. בכמה אחוזים יש לך עכשיו חברה שיש לה תחזית של צמיחה של 1% לשנה. של הערך של החברה? כן, הכל צומח, אז כאילו הרווחיות, הכל צומח באחוז. אז זה אומר שגם הדיבידנד יצמח באחוז, אם היא התחייבה לזה. שאלה, יגידו לי, החברה שווה 100,000, אתה אומר כמות זמן היא שווה יותר? לא בכזאת רזולוציה, יגידו לך, החברה חילקה אתמול דיבידנד של 10 שקלים, אוקיי? והחברה יש לה נתוני צמיחה של 2% בשנה. מביאים לי הכל על מגש. כן, לא נכון. בוא נגיד לך, יש אפשרות גם, אני יכול לתת אותך צעד אחד אחורה לאיך לחשב צמיחה, אבל זה ה-PBR וה-ROI, אבל אני לא רוצה כאילו לסבך מעבר למה שנספיק להכיל פה, אבל לא שמעתי מה אתה עד הסוף, תגיד שוב, כי אני רוצה כשדיברת על מניה שמחלקת 10 שקלים, אפילו בשנה הראשונה זה 10 שקלים? זהו, אז פה זה תלוי שאלה, אם זה שיטת מבוססת דיבידנד, קלאסי, אז דיב 0 שווה לדיב 1 שווה לדיב 2, אבל אם זה מודל גורדון של צמיחה, אז יש הבדל בין דיב 1 לדיב 2 לדיב 3, לכן צריך לקרוא את השאלה, זה הצמיחה, אנחנו מדברים על צמיחה, בסדר? אבל הרעיון הוא שזה תלוי שאלה, צריך לראות לקרוא טוב את השאלה, גם יכול להיות שאלות, אוקיי בוא נעשה, בסדר? אז זה הנוסחה, זה המודל, זה... שנייה, בוא נחפש שאלה עם מניה, לא זה, לא. נכון, אפילו סימנתי אותה, יופי, בוא נעשה את זה, מעולה. אני שנייה מוחק את זה. 5. כן, תרגיל 5. חברה מסוימת מחלקת דיבידנד בסוף כל שנה. בשנה הקודמת חילקה החברה דיבידנד בסך 10 שקלים למניה, הדיבידנד הבא יהיה מחר. שיעור התשואה הנדרש למניה הוא 3% לשנה, ושיעור צמיחת הדיבידנד עומד על 1% לשנה, חשבו את מחיר המניה היום. עכשיו השאלה פה היא מתחכמת. בתרגיל 4? כן. לא, הדיב 0 זה הדיבידנד של שנה שעברה? לא, הדיב 0 זה מה יהיה מחר. שימו לב, אנחנו אומרים ככה, יש לנו בנתוני השאלה, אוקיי? דיבידנד שחילקה שנה שעברה זה דיב של -1. בסדר? זה מה שחולק שנה שעברה, זה שווה ל10 שקלים. הדיבידנד הבא יהיה מחר, דיב 0 יהיה מחר, אז כמה הוא שווה? לג אחד קדימה, נכון? זה אומר צמיחה של, אז זה יהיה 10 כפול 1.01, למה 1.01? כי G שווה 0.01, זה אומר שהדיבידנד שיחולק מחר, כמה הוא שווה? 10.1. בסדר? 10 ו10 אגורות. דיב 0 זה מה שקורה עכשיו בזמן 0, היום, אתמול, מחר, מה שקורה עכשיו. הדיבידנד של שנה שעברה זה תקופה אחת אחורה, הדיבידנד של שנה הבאה זה תקופה אחת קדימה. מה משנה? בשאלה כתוב, כתוב צמיחה. כתוב שקראנו שיעור צמיחת הדיבידנד עומד על 1%. זאת אומרת שיש הבדל בין מה שיחולק שנה שעברה למה שיחולק מחר ולמה שיחולק שנה הבאה וכן הלאה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את הריבית 0.03, ואם אני שנייה שם ציר זמן כדי שנבין את הנוסחה בסופו של דבר, אז יש לנו את זמן 0 ויש לנו אין סוף, נכון? אז יש לנו את הדיבידנד הזה, נכון? הדיבידנד הזה היום, לא להיבהל, בסדר, אין סוף, לא נורא. הדיבידנד הזה היום, כאילו מחר, סיים מבחינת השווי, ויש לנו בעצם את תקופה 1, תקופה 2 וכן הלאה. עכשיו, מה הנוסחה לחישוב של ה-P0? P0 שווה דיב 1 חלקי
R מינוס G. זאת אומרת, אני יכול לחשב את div 1, נכון? 10.1 כפול 1.1, אבל שוב, אני רוצה שתבינו את הרציונל, כי זו שאלה שהיא טיפה חורגת מהצבת נוסחה, אלא דורשת היגיון. אם בסופו של דבר תמחור של מניה זה היוון של סך כל התקבולים, אז אני לא יכול להגיד, אני מתעלם ממה שאני אקבל מחר, ואני מחשב רק החל משנה הבאה. אם מחר אני הולך לקבל 10 שקלים, זה צריך להיות מתומחר בחישוב. שוב, אם אני בא ואומר, אני מוכן לשלם על המניה, היוון של סך כל הדיבידנדים. זה בעצם הרעיון של הנוסחה, נכון? כמה אתה מוכן לשלם על המניה? אתה אומר לי, תשמע, אם מתחלק לי 10 שקל דיבידנד, אם זה הריבית, זה הצמיחה, אני מוכן לשלם X כסף. למה? עשיתי היוון לכל התקבולים. אז היוון לכל התקבולים, צריך לקחת בחשבון את כל התקבולים. ואם יש תקבול מחר, הוא גם צריך להיכנס בחשבון. עכשיו, איך אני מכניס אותו? אני יכול בשיטה מתחכמת, ואני יכול בשיטה שהיא קצת יותר, נקרא לזה פרימיטיבית, כאילו יותר מחלקת את הסיפור לשני חלקים. אני אתחיל מהפרימיטיבית יותר, שזה לבוא ולהגיד, יש לי נוסחה, אני נצמד לנוסחה. זאת אומרת, P0 שווה לדיv 1, שמה זה דיv 1? זה 10.1 כפול 1.01, לחלק ל-R מינוס G, שזה 0.02. שזה בעצם משנה הבאה, מהדיבידנד של שנה הבאה, עד לאינסוף. אבל יש לי גם את הדיבידנד שאני צריך לקבל מחר, אז שנייה רגע, אז אני עושה פלוס הדיבידנד שאני אקבל מחר. נכון שכמה זה? 10.1 פלוס 10.1. בסדר? זה משנה הבאה לאינסוף, וזה מחר. בסדר? אתה רוצה להבין את השווי של המניה? כן, לא מה? דיב אחד ש... שוב, אתה רוצה לדעת את הערך הנוכחי של הסיפור פה. כן. יש לך כסף שמגיע מחר. תן לכם רמז בתחילת תקופה. כלומר, אני יכול לקחת את הנוסחה ולעשות לה כפול 1 פלוס G. ואני יכול כאילו להוסיף לזה עוד פעם אחת להכפיל את זה. אבל שוב, אז עזבו שנייה, נלך על הפרימיטיבית שהיא יותר פשוטה, מתוחכמת. אני אומר כמה כסף הולך להיכנס לי מהדיבידנדים האלה. אז כשהפעלתי את הנוסחה הזאת, לאיזה דיבידנדים התחלתי להתייחס? רק לדיבידנד משנה הבאה ואילך, נכון? מדיב 1 צפונה. אבל תגיד לי, איפה בא לידי ביטוי הדיבידנד של מחר? אתה מוסיף אותו ידנית. בסדר? מובן הסיפור? למה לא מתחיל את זה פשוט? לא, כי 10 זה משנה שעברה. וזה גם יביא את זה לשווי של שנה שעברה. אני עומד היום, ואני רוצה לדעת כמה כסף שווה לי לשלם על המניה הזאת. אם היו שואלים כמה היא הייתה שווה שנה שעברה, פשוט היינו עושים רגיל, בלי הפלוס... לא, הייתי... לא, אני חייב לתמחר את זה. שנה שעברה הייתי שם את זה פה, כן. ועושה 10.1 חלקי R מינוס G. זה שנה שעברה. מתי משתמשים בנוסחה של כאילו דיבידנד כפול, כאילו דיב 1 חלקי R מינוס G? לא, אז אני אומר שוב, אני רוצה שנייה שוב, שזה ייפול לכם ונספיק עוד שאלה אחת לפחות. כשאני עכשיו עומד ואומר, החל מעוד שנה אני אקבל כסף, אני מפעיל נוסחה של סדרה, במקרה הסדרה אני מפעיל סדרה של נוסחה וזה מביא את זה להיום. אז מהבחינה הזאת אני סבבה, כשאני מסתכל על דיב 1 וצפונה, זה בעצם מה שנמצא פה בשבר הזה, דיב 1 וצפונה, תמחרתי הכל. אבל... לא, שוב, תסתכלו שוב על הנקודה. אני נמצא פה היום, אוקיי? סדרה, כמו שאמרנו, הראינו את זה כמה פעמים במהלך השיעור, סדרה מביאה את זה לתחילת תקופה. כלומר, אם הדיבידנד יגיע בסוף השנה הזאת, הסדרה מביאה את זה לשווי של היום. זאת
זאת אומרת שאת כל הדיבידנדים החל מעוד שנה ועד לאינסוף, זה נמצא בתוך השבר החמוד הזה, 10.1 כפול R1 פלוס G, 1.01 חלקי R מינוס G, זה תמחר את המניה מהדיבידנד של עוד שנה ואילך. אממה, יש גם כסף שנכנס לי מחר, מחר גם נכנס כסף, הוא גם צריך להיות בתמחור, אחרת אני כאילו מתעלם מכסף שאני מקבל, אז אני מכניס גם אותו, אבל הוא לא צריך היוון כי הוא בזמן 0 כבר, ולכן זה רק פלוס הכסף שאני אקבל. זה כמו שאני אצא לך, שנייה שאלה, אתה יכול לקבל ממני משהו שהוא שווה 200 שקל, ותקבל עוד 50 שקל מזומן, אז כמה כסף קיבלת? 200 ועוד 50, אז אתה מקבל את כל הדיבידנדים של דיב אחד צפונה, וגם את הדיבידנד של מחר. כן, שאלה. זה אומר שמסגרות דיבידנד אחד, בנוסחה הזאת זה לא כולל את המחר? בדיוק, זה לא כולל את מחר. אז לכן אמרתי, אם עכשיו הייתי מכניס את זה לנוסחה של מה שאמרתי לכם בתחילת תקופה, אתם זוכרים את הדגש הזה, שכשיש לנו בתחילת תקופה, אז זה בעצם לקח אותי, אם עכשיו אני מכניס את ה-10.1, אוקיי? שם אותו, איכשהו, שם אותו במונה, מתייחס אליו כדיב אחד, אז זה בעצם מביא אותי, מה שאתה שאלת, לשווי של לפני שנה. זה מה שזה היה שווה לפני שנה, אבל שואלים כמה זה שווה היום, אז תחוף את זה שנה אחת קדימה. בסדר? כפול 1 פלוס. אז לכן אני אומר, במקרה הזה אני אישית הייתי ממשיך לחשב בדרך הפרימיטיבית, כי זה לוגית מחלק את זה לשני סיפורים וזה יותר קל, זו שאלה מורכבת, בסדר? אני לא יכול להתחייב שלא יהיה דבר כזה במבחן, אבל זה מורכב. אני עדיין לא מבין אבל כן. איך זה יכול להביא לי בסופו דבר כמה שכדאי לקנות את המניה עכשיו? כי זה ההיוון של ה... זה יצא לי 520.15. למה? מה זאת אומרת? אתה משלם היום 520.15. אתה שואל למה ושווה לך? כן. אוקיי. כי בסופו של דבר עכשיו נגיד, אני אעשה 10 שקל, אני מקבל כל שנה נגיד? לא מקבל 10, יותר. בסדר, יותר מזה עוד יותר, אני אומר, מקבל 10 זה מישהו ב-52 שנה. אני אקבל את הסכום הזה. שוב, יש פה איזושהי התעלמות מהתשואות שאתה יכול להרוויח. אתה חייב לקחת בחשבון אלטרנטיבות. יש לי 520 שקל ביד, אני יודע לעשות איתם ריבית. אני יודע לעשות איתם ריבית. אתה עכשיו רוצה שאני אקנה ממך את המניה, מה אתה מציע לי תמורת ה-520? אתה מציע לי תמורת ה-520, 10 שקל לכל שנה. בגלל הריבית שאני יודע להשיג, האלטרנטיבה שיש לי, לשים אצלך, אני אומר, אוקיי, אני אדיש, זה משתלם לי. אם היו מציעים לך את הדבר הזה, תמורת שקל אחד, היית קונה את המניה הזאת? תמורת 50,000 שקל, היית קונה את המניה הזאת? בסופו של דבר. במקרה הזה. עוד פעם. תמיד בהרבה דברים, מה שאתה אומר. לא, אני שואל, לפי המקרה הזה, לפי הסיפור הזה, אתה מוכן לשים 50,000 שקל על מניה שתהיה לך 10 שקל כל שנה? כן, מיליון. כן. לאינסוף. כן, לא, לא. לא, זה לא מה שאני אומר, אני לא באתי להגיד את זה, הוא אמר, הוא צודק, אבל זה לא תשובה מימונית, לא, מימונית, לא, אבל מימונית יש לך אלטרנטיבה, שאתה עם המיליון שקל שלך תעשה כסף אחר, כן, זה הרעיון, אז עכשיו הרעיון, אתה אומר, אוקיי, שקל אחד ברור שכדאי לי, מיליון ברור שלא כדאי לי, איפה נמצא המספר שבו אתה אדיש, שמתחתיו אתה אומר, זה זול, מעליו אתה אומר יקר, אחד המיומנויות נדרשות בשוק ההון, זה לדעת, לזהות מה המחיר האמיתי של המניה, ולראות האם מוכרים אותה בחסר, ואז להרוויח. זה אומר שבשקל יותר מזה, זה כבר נדע להרוויח יותר. אז זה אומר, כן, אתה קונה יקר מדי. זאת אומרת שאתה קונה שטר של 100 ב-101. בסדר? ניירות ערך זה הכי קל לדמות את זה, לקנות שטרות של 20 תמורת 50 שקלים. אתה רוצה הפוך, אתה רוצה לקנות 50 ב-20 שקלים. זה לא קל, כי יש לך השוק, כשהוא משוכלל ויש הרבה אנשים חכמים כמוך, אז זה לא קל להצליח להכות את השוק, ולכן, קוראים את המושגים, להכות את השוק, מדדים, דברים כאלה, אוקיי. וואי, לא הספקנו, בואו נעשה ברשותכם עוד שאלה אחת, אם זה טיפה יגלוש על זה, על ההפסקה, מחילה על הזמן. חברה חילקה דיבידנד קבוע של 10 שקלים לשנה במשך 3 שנים האחרונות. אתמול חילקה דיבידנד כזה בפעם האחרונה, בסדר? כלומר דיב
0, ואני אדגיש אתמול. עכשיו, למה זה חשוב אתמול? כי זה לא, אתה לא תקבל את הכסף הזה, כן. זה היה, עכשיו אתה מפה בעצם זמן 0 בלי הכנסות, div 0 של 10, אנליסטים מצפים שמעכשיו תחל צמיחה של 10% או 10% לשנה שתמשך לנצח, הדיבידנד הבא יחולק בדיוק בעוד שנה מהיום, מה מחיר המניה היום בהנחה שהתשואה השנתית הנדרשת, מה שאנחנו קוראים R, 0.12. אז בעצם זה הכי קלאסי שיש, בסדר? זה גורדון כי זה יש פה צמיחה, אבל זה הכי קלאסי, זאת אומרת P0 יהיה שווה, אז בואו נעשה חישוב צדדי ראשוני לדיב 1, 10 כפול 1.1 שווה ל-11, נכון? אז בעצם P0 שווה 11 חלקי 0.12 פחות 0.1, 11 חלקי 0.02 שווה, לא זה פי 5, לא פי 5, פי 50. 550 זה התשובה, ואפילו לא גשנו להפסקה. טוב, אז פה לא התחשבנו במחר בגלל שאמרו שזה היה אתמול. שהתקבול היה אתמול, אז התקבול הבא יהיה בעוד שנה. אז סבבה, אז כאילו זה תמחור רגיל. אם זה אתמול לא קריטי, אם זה מחר קריטי. בדיוק. אתה תראה את הכסף הזה או לא תראה את הכסף? זה הכל. נכון. יש שאלה שם זה? אני מצטער. לא לך? יאללה, מעולה. אז מבחינת לבית, תרגיל 4, כן, תנסו שם, לא, זה אמור, לא אמור, אני לא זוכר שם שאלה, אחת אולי שכאילו היא אקסטרה על מה שלמדנו, אבל יש שם דברים שהם כאילו מתחילים את דברים בנושאים קודמים, כאילו חלק זה יהיה סדרה אינסופית, ולפעמים כאילו היוון פשוט, כאילו יש שם איזשהו אתגר, יאללה.